בשיעור הקודם למדנו איך שישעיה הנביא הוא מעורר את העם ואומר להם אם נחזור בתשובה הכל ילך טוב ולא אז יבוא ירמיה ויעורר עלינו בעצם דברי קינה ואכן כך היה והתחלנו להסביר למה דווקא ישעיהו הוא בעצם אומר לעם ישראל אנחנו צריכים לחזור בתשובה והוא מודיע להם ואומר להם שירמיה הולך להגיד לנו נבואות לא קלות ולקונן על החורבן. הרי כל מגילת איכה בעצם, המגילה, כל הנבואה הזאת שנכתבה על ידי ירמיה, כמו שהגמרא מביאה בבבא בתרא, י"ד עמוד ב' ות"ו עמוד א', זה היה בעצם קודם החורבן, לפני שנחרב בית המקדש, כבר נכתב מגילת איכה, ודיברנו מזה בשיעורים, בשנים שעברו שהעברנו על סדר מגילת איכה, שבעצם מגילת איכה זה הייתה נבואה, מגילת הקינות כלשון חז"ל, שנכתבה קודם החורבן. זאת אומרת, ועכשיו מה שהמדרש מלמד אותנו זה, שישעיה אומר לעם ישראל בוא נחזור בתשובה, ומעורר אותנו שאם חס ושלום לא יחזירו, לא חזרו בתשובה, ולא הקשבנו למצוותיו, יבוא ירמיה ויקונן. ואכן כך היה, והיינו בדיוק בסוף שדיברנו על האריה, אמרנו שחודש אב מזל אריה ונבוכדנצר קראו לו אריה, ובית המקדש נקרא אריאל, פה בדיוק היינו בסוף המדרש, שהמדרש דרש את הפסוק צהליק הולך בת גלים, סיום המדרש רק, השורות האחרונות שלא דיברנו, אז רק נשלים את זה, שהמדרש אומר, שלכן כתוב עלה אריה מסובכו, מי זה אריה? זה נבוכדנצר. אז עלה אריה מסובכו, ואחר כך המדרש אומר, מה זה ענייה? ענייה מן הצדיקים, כי כל זמן שאיוב נמצא, אז איוב מגן על ארץ כנען. כל זמן שיש צדיק בתוך העיר, הוא מגן על כולם. 40 שנה שבית מקדש יכל להיחרב בזמן בית שני, ולא נחרב. כי הירושלמי כותב בפרק ד' התענית שהיה תנא שהיה עומד ומתפלל כל יום לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם אני חי בבקשה תדחה את החורבן תדחה את החורבן ככה המדרש מספר על רבי אלעזר ככה הירושלמי ככה רבותינו מביאים על רבי צדוק ש40 שנה היה בתענית זאת אומרת כל זמן שרבי אלעזר היה חי לא היה אפשר לבוא ולעשות את החורבן עד שבא בן קוזיבה והרג אותו, לא בכוונה, כן בכוונה, גם על זה דיברנו כבר בעבר. רואים שצדיק נמצא בתוך העיר, הוא מגן על כל העיר. לכן הגמרא אומרת בתענית, בפרק שלישי, הגמרא אומרת שכדאי לאדם לגור במקום שיש צדיק באותו שכונה. זאת אומרת, תראה, מי גר באותה שכונה? שם אתה גור. למה? כשיש לך צדיק בתוך העיר, הוא מגן על כל העיר. כשאברהם אבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא ואמר לו ריבונו של עולם, תציל את אנשי סדום ועמורה. מי הוא ביקש? את הסדום ועמורה. אנשים חוטאים ומחטיאים את הרבים, גזדנים, חמסנים. גם אותם אברהם ביקש עליהם רחמים. מה הוא אמר? אולי יש צדיק אחד בסדום. התחיל ב-50. בסוף מה הוא הגיע? לאחד. אם אחד נמצא בתוך העיר והוא צדיק, הוא יגן על כל העיר. תראה מה זה כוח. של יחיד. אומר המדרש, לכן כתוב, ענייה מן הצדיקים. בעצם הצדיקים מתמעטים, ואין מי שיגן על הפורענות. לכן גם בזמן החורבן, מה עשה הקדוש ברוך הוא אמר לירמיה? לך לענתות. תצא מירושלים. בשעת החורבן עצמו, ירמיה לא היה בירושלים. כשהוא חזר לירושלים למחורת, הוא רואה עשן יוצא מקודש הקודשים. מרחוק, הוא לא האמין שזה שעת החורבן וזה שעת השריפה של בית המקדש. מה הוא אמר? אמר, בית העם ישראל שמרו לכל הקינות שלי ולכל נבואות הפורענות, התחילו להקריב את הקורבנות, הרי הם ביטלו את קורבן התמיד, הם ביטלו את הקורבנות. תראה איזה לימוד זכות, ירמיה בא ללמד על עם ישראל. הרי ירמיה היה מעורר את עם ישראל ברחובות. צפניה בבתי מדרשות, וחולדה הייתה הולכת וגם כן,
חולדה הנביאה, הם היו שלושתם, שתי נביאים ונביאה אחת, שהיו עומדים לעורר את עם ישראל קודם שהגיע הפורענות, קודם שהגיע החורבן. לפני שהגיע חורבן המקדש, היה הרבה איתותים לעם ישראל לחזור בתשובה. ואומר המדרש, לא היה מי שיגן, ענייה מן הצדיקים, ענייה מן הנבואה. למה? גם התמעטו הנביאים, וגם הנביאים שעומדים, צפניה, חולדה, גרמיה, קודם לכן ישעיה, אף אחד לא שומע למה שהם אומרים. וממילא, ענייה ממצוות וממעשים טובים. ענתות, אומר המדרש, מה זה הענתות? אתה אומר שהנביא בא בעצם מהענתות. כמו שכתוב, דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין. כיוון שבא הפורענות, כונן עליהם איכה. אז ברגע שהגיע הפורענות, בא ירמיה, קרא לברוך בן נריה, כמו שמסופר בספר ירמיהו בפרק למדבב, ואמר לו, בוא תכתוב עכשיו את כל המגילה. הלך עם זה ליהויקים. יהויקים לא רצה להאמין למה שכתוב. לקח את המגילה יהויקים ושרף אותה בתוך האש. אמרו את זה לירמיה. ירמיה לקח את הקולמוס וכתב עוד פרק. אם עד עכשיו היה רק 4 פרקים, בסוף נהיה 5 פרקים כל מגילת איכה. לכן, זה הקשר הראשון שהמדרש בעצם פותח באיכה ישבה בדד. מה זה איכה? למה ירמיה בא וכונן את המגילה הזו, את עניין של החורבן באיכה ישבה בדד, העיר הבת ים? אם לא חוזרים בתשובה, אומר ישעיה, יבוא ירמיה וכונן אתם. עד כאן, זה היה בעצם קשור לחלק הראשון. מעכשיו, אנחנו הולכים ללמוד בכלל פתיחה חדשה לגמרי. הפתיחה השנייה, אומנם אנחנו נראה שגם היא קשורה בעקיפין, אבל היא בעצם דבר בפני עצמו. המדרש עכשיו הולך ללמד אותנו יסוד גדול. על מה היה בעצם חורבן הבית? על מה היה חורבן הבית? ירמיה כותב בפרק ת' ואנחנו אומרים את זה בהפטרה ביום 9 באב. מה כתוב שם? מי האיש החכם ויבן את זאת. ואשר דבר פי השם אליו יגידה, על מה עבדה הארץ? ניצתה כמדבר מבלי עובר, ויאמר השם, על עוזבם את תורתי אשר נתתי לפניהם ולא שמעו בקולי ולא הלכו בה. כל המדרש עכשיו בעצם מדבר על הפסוק הזה. מה זה על עוזבם את תורתי? כל כך שומעים על זה כל כך הרבה דברים, אבל מה המדרש מסביר? אז המדרש הולך עם כמה מונחים. המונח הראשון, פשטות, מה זה נקרא לעזוב? הנה יש לי פה עת, כן? ואני עוזב את העת, נכון? אז מה זה על עוזבם את תורתי? היה בידי תפוס, התורה הייתה תפוסה בידי, ועם ישראל עזבו אותה. זה הפשטות. כלומר, לא שמעו לכל התורה. זה הפירוש הפשוט שאני לומד את הנביא. הפירוש השני שהמדרש בעיקר עליו מתבסס, על עוזבם את תורתי, פירושו של דבר שלא דבקו בקדוש ברוך הוא. התורה אומרת בפרשת ואתחנן, ואתם הדבקים בהשם אלוהים חיים כולכם היום. כלומר, אנחנו דבקים בקדוש ברוך הוא. איך אפשר להיות דבק בקדוש ברוך הוא? על ידי שלומדים תורה. ברגע שאנחנו לומדים תורה, זה נקרא כבר שאנחנו נדבקים בתורה. נדבקים בתורה זה נקרא להידבק בקדוש ברוך הוא. על עוזבם את תורתי פירושו של דבר, הפסיקו ללמוד תורה. פירושו של דבר, מה זה על עוזבם את תורתי? ביטול תורה. ועל זה אומר המדרש כאן במקום, ומקורו גם בירושלמי בחגיגה פרק א', ויתר הקדוש ברוך הוא על ג' עבירות חמורות. עם ישראל עבד עבודה זרה, קדוש ברוך הוא ויתר להם. עם ישראל עבר על שפיכות דמים, רצחו אחד את השני, קדוש ברוך הוא ויתר להם. עם ישראל נפל בעריות, גם זה הקדוש ברוך הוא ויתר. אמר הקדוש ברוך הוא, ויתרתי על עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים, אבל על ביטול תורה לא ויתרתי. שנאמר, אומר הירושלמי, וזה המדרש גם פה, ויאמר השם על עוזבם את תורתי. על עוזבם את תורתי נאמר, לא נאמר על עבודה זרה, על גילוי עריות, על שפיכות דמים. הרי שעל ביטול תורה, הקדוש ברוך הוא מה גרם? את כל חורבן בית המקדש. עכשיו פה, לכאורה זה דבר מאוד תמוע. כל מי שלומד את המדרש הזה ואת הירושלמי,
ישר הוא מתעורר לשאול, הייתכן? עם ישראל בא וחטא בעבודה זרה. מה זה עבודה זרה? כפירה בקדוש ברוך הוא. דבר הכי פשוט שלנו, מה זה האמונה שאנחנו מאמינים בבורא עולם? כפירה בקדוש ברוך הוא מוציא את עם ישראל בכלל מלקרא יהודי, נקרא מומר. אדם שנקרא מומר יצא מתורת ישראל. אותו אדם שיצא מתורת ישראל אומר הקדוש ברוך הוא, תשאיר אותו. הוא בסדר. מה בסדר? הוא כופר. ואילו אדם אחר שכן מאמין בקדוש ברוך הוא, רק מה? הוא לא למד תורה. הוא ביטל תורה. הייתכן שכופר שעבד עבודה זרה, הלך לכנסייה, עבד לפסל, עבד לכוכבים, עבד לאש, עבד למים, חסר עבודות זרות. גם היום יש לך אלפים, אלפים של סוגים, מסוגים שונים של עבודות זרות וכל מיני אמונות תפלות שאומות העולם מאמינים בהם. אומר הנביא, אל עוזבה מתורתי. מה אל עוזבה מתורתי, ריבונו של עולם? זה כופר בקדוש ברוך הוא, אתה אומר, תשאיר אותו. והוא מאמין במורה עולם, רק מה? לא למד תורה. מתפלל שלוש תפילות, כן, לא הולך לשיעורי תורה. הוא לא לומד. מה, בגלל שהוא לא לומד תורה, בגלל זה מגיע לו חורבן? הדבר הזה לכאורה תמוה. מה הפירוש שהנביא אומר פה על עוזבה מתורתי, והמדרש מסביר שעוזבה מתורתי זה הכוונה התבטלו מתורה. אז זה דבר שצריך להבין אותו. דבר שלישי, המדרש מביא שעניין של עזיבה זה מתפרש על ממון, על פרנסה. איפה אנחנו רואים את זה? מי שמברך ברכת המזון כל יום, או כמוני פעם בשבוע בשבת, אז מה הוא אומר? ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. רואים שעזיבה, הפסוק קורא לו מלשון פרנסה. ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. מה זה נעזב? הכוונה ממון, עניין של ממון ופרנסה. ויאמר השם על עוזבם את תורתי, ההתרוששות שעם ישראל התרושש בזמן החורבן, אי אפשר להבין איזה עושר היה לעם ישראל. שרי יהודה שחיו פה בארץ ישראל, ביהודה, בבנימין, אתם יודעים איזה אוצרות היה להם? אתם זוכרים שעשינו את הסדרה על המדרש במגילת אסתר, הבאנו כמה מקורות מאיפה האמן הרשע התעשר. אחד המקורות הבאנו שהאמן הרשע התעשר מהאוצרות שהוא מצא של מלכי יהודה, השרים של יהודה, מלכי יהודה, אוצרות בית המקדש. היה עושר גדול לעם ישראל. הייתכן שעם ישראל ירדו מטה מטה והתרוששו? למה הם התרוששו? מה זה ויאמר השם על עוזבה מתורתי? אז המדרש מסביר, עוזבה מתורתי הכוונה, תורה היא קיימת, אבל צריך מישהו שיעמיד אותה. כן, מה שהגמרא דורשת פעמיים בשס, גם בפסחים קופיות ת, גם בסנדרין קופיות. הגמרא דורשת שם, הדבר נפלא, כתוב בפסוק, ואת כל היקום. אז הגמרא אומרת, מה זה נקרא ואת כל היקום? אומרת הגמרא, זה ממונו של אדם המעמידו על רגליו. אמר רבי לעזר, ואת כל היקום אשר ברגליהם. אמר רבי לעזר, זה רבי לעזר בר פדת. זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו. אגב, תראו שכל אמורה תמיד דורש דברים ששייכים לדברים שהוא חווה אותם. רבי לעזר היה אדם עני. ככה הגמרא מספרת בתענית דפחפי עמוד א'. קדוש ברוך הוא אמר לו, גם אם אני אברא את העולם מחדש, מי אמר שתיוולד במזל של עושר? אולי המזל שלך זה מזל של עוני. איך אמר אבן עזרא? אם אני אתחיל לקבוע, אם אני אתחיל למכור נרות, אנשים יפסיקו למות. מה שהוא ניסה, לא הלך לו. יום אחד אבן עזרא הגיע לרמב״ם, והתחפש לאדם מסכן, והרמב״ם, אתם יודעים איך היה לו, הוא אידיאולוגיה, הוא היה מסתכל על האדם, על הפנים שלו, על העיניים שלו, וישר היה יודע מה סוג המחלה. הוא לא צריך לגעת בחולה בכלל. איך שהוא רואה את הרמב״ם, אבן עזרא עומד על ידו, איך שהרמב״ם רואה את אבן עזרא, ישר הוא כותב דף לבת שלו, אומר, תכיני לו אוכל, הבן אדם הזה רואים שהוא לא אכל יומיים כבר. תכיני לו שקשוקות, תכיני לו ירקות, תכיני לו לחם.
טוב, עכשיו היה מיטה של חולים, ששם היו כולם יושבים. אז היא אומרת לו, אתה תשב כאן בספם, צורה מכובדת. לבנתיים היא הולכת למטבח, מכינה שקשוקות, מכינה אוכל, מכינה דברים. אומרת לו, תפדל, הנה התרופה שלך מוכנה. אומר לה, מה, איפה התרופה? אמרו, הרמב״ם רופא. רמב״ם כמה גימטריה, אתם יודעים? רמב״ם גימטריה רופא, בדיוק. רמב״ם גימטריה רופא. רבנו משה בר מימון. אז הוא רופא. איפה הוא רופא? מה את מכינה לי חביתות? היא אומרת, תראה, אבא שלי כותב כל חולה מה להכין לו. הוא כתב, האדם הזה רעב, לא אכל יומיים. אמר לה, נכון, באמת לא אכלתי יומיים. זה היה, הוא חי בעניות, אבן עזרא. אז הוא, רבי אלעזר, הוא היה אדם עני. אז מה הוא דורש? באיזה דברים? בדרשות של ממונות, בעניינים של ממונות. זה נתן, ליבו נתן לו לדרוש בעיני ממונות. זה כמו שאני זוכר שלפני שמצאתי שידוך, כל הזמן היה הראש שלי חושב בלימוד חידושים ששייכים לענייני שידוכים. כשהתארסתי, הראש שלי חשב כל הזמן חידושים ששייכים למה? לחתונה, חופה, קידושין, זיווגים, דברים, שלום בית. אשתי נהייתה בהיריון, הייתי חושב כל הזמן, דברים ששייכים לברית מילה, איך? עוד לפני שהייתי מועל, בכלל, דברים. לא ידעתי עוד מה יש בבטן בכלל. ככה הראש עובד במה שאתה רגיל. אז רבי אלעזר מה דורש? ואת כל היקום אשר ברגליהם, זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו. הרי שהממון של האדם זה מעמיד אותך על הרגליים. אם אין לך כסף, אתה לא יכול ללכת, אי אפשר ללכת. מצב של הליכה, מצב של לעמוד על הרגליים, גם היום משתמשים בביטוי הזה. בוא נעמיד אותו על הרגליים. תביא מיליון מפה, תביא חצי מיליון מפה, תביא משם, בוא, מישהו שנפל בעסקים, אתה אומר, זה חבר שלי, בוא ננסה לעזור לו להעמיד אותו על הרגליים. זה המקור שלו פה בגמרא, בפסחים קופיות, קופיותת וסנדרין דף קופיות. אז אומר המדרש, מה זה נקרא על עוזבה מתורתי? מה זה עוזבה מתורתי? עוזבה מתורתי פירושו של דבר, לא החזיקו ביד לומדי התורה. הזוהר כותב בפרשת וישלח, ש... כל ה-365 גידים שיש לנו, הם מכוונים כנגד 365 ימות החמה. אז אם אתה הולך לפי 365 ימים, זה כנגד 365 גידים. יום תשעה באב, כנגד מה הוא מכוון? כנגד גיד המשה. כך אומר הזוהר בוישלח, בדף קופאין, דף קופאין א', שם בשני הדפים האלה הזוהר מדבר על העניין של תשעה באב. והמפרשים כולם טרחו להסביר מה הקשר בין גיד המשה, לבין תשעה באב. מה הקשר? מצאו הרבה קשרים והרבה רעיונות והרבה עניינים. אבל לפני כל הפירושים, מה הזוהר אומר? הזוהר הוא המקור. הוא אומר לך שיעקב קיבל את המכה מהמלאך, מצרו של עשיו, הוא הכה אותו איפה? בגיד הנשה, בירח חיים. מה זה שהוא הכה אותו בירח חיים? אומר הזוהר הקדוש, הוא הכה בת תמחין דאורייתא. הרי מה זה נקרא ירח חיים? נצח ועוד. מה מעמיד את האדם? יש לך ידיים, יש לך כל האיברים כולם, אבל מה מעמיד אותנו? הרגליים מעמידים אותנו. זאת אומרת, הירח חיים, הרגליים, הם מאוד מאוד חשובים. הם מראים את כל קומת האדם. בר מינן, אדם שהוא נכה, בר מינן, אדם שהוא לא יכול ללכת על רגליו, אתה רואה חצי בן אדם, אתה לא רואה בן אדם קומה שלמה. הקומה של האדם זה ברגליים שלו. כשיעקב אבינו נלחם עם המלאך, מה רצה שרו של עשיו להילחם? אומר הזוהר הקדוש, הוא ידע, יעקב הוא לומד התורה, אבל בשביל ללמוד תורה, היששכר הזה מה צריך? צריך את הזבולון, צריך שזבולון יבוא בערב ראש חודש, יבוא ויחזיק אותו, יבוא ויתן לו מעטפה, יבוא ויחזק את התורה שבו. אם זבולון לא ייתן ממון ליששכר, דרך יששכר אוכל לעמוד על הרגליים. אומר הזוהר הקדוש, כששרו של עשיו נתן מכה, על מה הוא נאבק? מה היה ההיאבקות שלו? אנחנו יודעים מה היה, לפי הפשט אנחנו מכירים, אבל הזוהר אומר, ההיאבקות הייתה על התמחין דאורייתא. הוא רצה לפגום בתמחין דאורייתא. מה הפירוש רצה לפגום בתמחין דאורייתא? הפירוש הפשוט, החלק הראשון שבזה, שהוא רצה לפגום בתמחין דאורייתא, זאת אומרת שתלמידי חכמים יחסר להם ממון,
ואז הם יצטרכו לבוא ולסגור את הספר, להתבטל מהתורה, וללכת לנדיבי עמים, נאספו עם אלוהי אברהם. הלכו לעשות שנור, ייסו לחוץ לארץ, ייסו לכל מיני מקומות, לעשות דינרים, לעשות תוראות קבע. אתה יודע בזמן הזה כמה תורה הולך ללמוד? זה הפירוש הפשוט. אבל הפירוש השני, וזה למדתי מפי הרב עזרעתי עליו השלום, שהרב עזרעתי עליו השלום אמר, ממעשה עליו, שהיה במקום שהיה צריך להטרים נדיבים, אז כשהוא התחיל לדרוש, הוא התחיל לבכות. הוא אמר, איך יכול להיות תלמידי חכמים צריכים ללכת לנדיבים? הנדיבים צריכים לבוא לתלמידי החכמים. עכשיו, בזה הוא סיים את הדרשה, ואז הנדיבים מעצמם הוציאו מזכורות שמנות. טוב, הוא היה לו כוח, בבכי קטן, לשם שמיים, הוא יכל לפעול. אבל, לא כולם ככה. אנחנו רואים שאנשים נוסעים, והחכמים נוסעים שבוע. רגע, רגע, עם הרם... שנייה. רוני, דקה. נראה לך שאני לא מכיר את הרמב״ם הזה? אבל בשביל שלומדים רמב״ם, לומדים גם כסף משנה. לא לומדים רמב״ם לבד. רוב, נכון. זה לשון הרמב״ם. נכון. אז קודם כל, הכסף משנה תירץ את כל הסוגיות האלה שאתה מקשה. במקום שם בהלכות תלמוד תורה. והתשבץ, והיבש, באמת, כתבו על זה הרבה, אור החיים הקדוש בראשון לציון על הורדיה שם. הכל מטורץ כבר. אבל אני אגיד לך דבר אחרי הכל, כי זה סוגיה שלמה. אני אגיד לך אבל דבר אחר. בדור שלנו, אם באמת התלמידי החכמים, כבר ככה אנחנו מתעסקים בכל מיני דברים. אם באמת אנחנו, תגיד לי, בוא, צא ערב, צא לעבוד כל יום, 8 שעות. סטנדרט, לא? תגיד, ב8 שעות הבאות, מה אני אספיק ללמוד? כמה תרדות יש לנו כבר בדור שלנו? אין ספור תרדות. גם אם זה היה נכון בדור הקודם, אפילו הרב יעקב מוצף מזכר צדיק לברכה. סבי עליו השלום. שהיה גאון עולם ממש בכל מחמני התורה. הם היו יוצאים, בהתחלה הם היו יוצאים רק פעם בשבוע, אחרי זה לא הספיק להם הפרנסה, היו ממש חיים על השקלים, על הלירות. הם היו יוצאים, 3 פעמים, או אולי אפילו 4 פעמים, אני לא זוכר, 3 פעמים ודאי, בלילות, עם מיעוט שינה, היו הולכים לבית המטבחיים, בשביל להשגיח על הכשרות, וזה היה המקור שלהם, זה היה המקור של הפרנסה. החפץ חיים, היה לו מקולת, נכון? אשתו, הנה חינמי. אבל הדור הקודם, אי אפשר להשוות אותו לדור שלנו. הפינוקים שהדור הזה, והיצרים והפיתויים של הדור, ועוד. כהנה, והצרכים גם. פעם היית מסתפק, לפני 50, 60, 70, 80 שנה, לפני 100 שנה, אנשים היו מסתפקים בכלום. מה אתם, לפני 50 שנה, מה אמא שלך שמה לך בלחמנייה? מרגרינה. מרגרינה. לחם עם מרגרינה. וסוכר. תבין? אלה שהיה להם קצת יותר טוב, בננה היו מקבלים, מחלקים את הבננה. הרב עובדיה, בצעירותו, חילק לילדים שלו, תפוז, פעם בשבוע, הוא היה דיין, אז הוא קיבל יותר כסף, אז הוא הרשה לעצמו לקנות תפוז, ואת התפוז היו מחלקים פלחים, וכל ילד היה מקבל פלח. וגם את הקליפות לא היו זורקים. ואגיד לך דבר, הייתי באמריקה, בניו יורק, יש שם איזה מישהו מיליארדר גדול מאוד. לא, אני לא דיברתי איתו אישית. אבל המערך שלי אמר לי, אתה רואה הרב אותו? הוא נעמד למעלה ממיליארד. ראיתי אותו בשבת, עושה ריצה. הם הולכים לבית הכנסת. הוא אמר, דע לך הרב, זה היום מיליארדר. אבל אתה יודע מה בחלב הוא היה? הוא אומר שהם היו ילדים לפני 50 שנה. לא אמרנו לפני 100 שנה. לפני 50 שנה, הבן אדם הזה אולי בן 60 ומשהו. לפני 50 ומשהו שנה, הוא אומר, ההורים שלו היו כל כך עניים, אוכל לא היה להם לקנות, הם היו הולכים לשכנים, גם השכנים לא היה להם גם מה לחיות הרבה, אבל היו עובדים, היה מרוויחים כמה שקלים, הוא אומר, הם היו גומרים לאכול, את הקליפות שלהם, היו מביאים למשפחה הזאת, משפחת חיבר, שהיום הוא למעלה הוא מיליארדר גדול, הוא תורם גדול לעולם התורה, ככה אומרים, אני לא יודע, אולי לעוד מקומות.
הבן אדם הזה, ההורים שלו היו מביאים לו לאכול בתור ילד קליפות של תפוזים. קליפות של תפוח האדמה. כאילו בשואה. ברוך השם, היום דור של שפע, דור אחר. אנחנו דור אחר. ואנחנו במצב אחר. לא, אני לא אומר, אם באמת תלמידי חכמים בדור הזה לא יעסקו בתורה באמת בהתמדה, היום אתה יודע כמה תרדות יש? כמה תרדות? אין ספור תרדות. לכן מה שהרמב״ם כתב זה היה נכון ודאי למקומו ולשעתו, וגם על זה, גם בדורו של הרמב״ם, הרבה חלקו עליו בזה, ומרן הבית יוסף בראשם. מרן הבית יוסף כתב על הרמב״ם הזה, שנכון שתלמידי חכמים היו עובדים ועסקו והכל, אבל זה סוגיה, אחת הסוגיות מעניינות. אולי בלי נדר, אחרי תשעה באב, אם תרצה, נדבר על הסוגיה הזו, כי אנחנו, תמיד הסוגיות שאתה אומר לנו, אנחנו משתדלים לדבר עליהן. בלי נדר, למה לא נעלה את הסוגיה הזו? דיברתי בה בעבר, אבל פה לא דיברתי בה. בלי נדר, אם זה מעניין אתכם, נדבר גם על הסוגיה הזו. בכל אופן, המדרש כאן אומר, אז הזוהר כותב שהכאה שהוא הכה אותו במקל, מה זה היה בעצם? הוא רצה לפגוע בתמחין דאורייתא. אז הסברנו, מה זה תמחין דאורייתא? הדבר הראשון, שתלמידי חכמים יצטרכו לסגור את הספר ולהטרים בשביל התורה. אבל הדבר השני, שבשביל שהתמחין דאורייתא יוציאו, תצטרך גם כן לבוא ולהשפיע עליהם. התמחין דאורייתא, הם היו צריכים לבוא לחכמים לבוא ולתמוך בתורה, כי זה זכות. הגמרא אומרת, אתם יודעים, בעירובין, בדף פיוון, שרבי עקיבא ורבי יהודה הנשיא, שני החכמים האלה, היו מאוד מכבדים את העשירים. מה יש? למה אתה מכבד אדם עשיר? כותב האריזל, וכך מביא מרן החידה שם בפתח עיניים, בעירובין פיוון, עשיר הוא צינור מהקדוש ברוך הוא. אם בורא עולם משפיע עליך ממון, סימן שאתה אדם של כלי לקבל. אם אתה כלי קיבול, בורא עולם משפיע עליך. לכן רבי היה מכבד את העשירים. רבי עקיבא היה מכבד את העשירים. לא מחניף להם, מכבד אותם. יש הבדל בין מחניף לבין מכבד. אומר הירושלמי, אומר הזוהר הקדוש, כשיעקב אבינו קיבל מכה משרו של עשיו, מה רצה שרו של עשיו לפגום? בתמחין דאורייתא שאלה הזבולונים שיתמכו בתורה, יגידו, בשביל מה אנחנו נתמוך בתורה? צא לעבוד. למה אנחנו צריכים לתמוך בתלמידי חכמים? למה אנחנו צריכים לתת מעשרות? בשביל מה? אני עבדתי עד שהשגתי את הכסף, גם אתה תעבוד, תשיג את הכסף, למה אתה פרזית? תצא לעבודה. הגמרא מספרת בבבא בתרא שאליהו הנביא היה רגיל לבוא לאחד מהחכמים כל הזמן לבוא אצלו, ופעם אחת הפסיק. אז הוא לא הבין למה אליהו הנביא הפסיק לבוא אליו. מה יש? אם מגיע לו שאליהו הנביא יבוא אליו, אז הוא צריך לבוא, להמשיך לבוא אליו. למה הוא הפסיק לבוא אליו? אומרת הגמרא בבבא בתרא, פה הגמרא אומרת בדף זין עמוד ב', פה הוא חסידה, היה איזה חסיד אחד, באב הרגיל אליהו דאב המשתעה בעדה, אליהו הנביא רגיל לבוא אצלו, עבד בית שער ותו לה השתעה בעדה. הוא עשה, אתם רואים, זה הבית שלו, אז הוא עשה עכשיו, מי שרוצה בעצם לדפוק, פה הפתח, דופק פה. הוא הרחיב עכשיו, עשה פה עוד פתח. חיצוני. עכשיו, שהגיע הפתח החיצוני הזה, עניים שדופקים פה. מי שפה, הוא לא שומע. כשהבית היה פה והפתח היה פה, אז מי שדופק כאן שומע. אבל כשאתה מרחיק את הפתח, העניים דופקים, אבל אתה לא שומע אותם. אומרת הגמרא, ואליהו הפסיק לבוא אליו. אבל הוא חסיד. אם הוא חסיד, זה עוד שאלה. אם הוא חסיד, איך הוא עושה עוד דבר כזה? זה עוד שאלה. שאלה טובה. אבל אם הוא חסיד, זאת אומרת שאליהו הנביא רגיל אצלו, בגלל שהוא חסיד. איזה קדושה, איזה יראת שמיים. לא מרים את עיניו מעל ארבע עמותיו.
אז מגיע שאליהו הנביא יבוא אליו, למה הוא מפסיק? כי הוא מפסיק לתת לו צדקה. ראיתי סיפור על המהר"ל דיסקין. המהר"ל דיסקין, רבי יהושע לייב דיסקין, הוא היה גאון הגאונים, בתורה ובחוכמה. היה לו זווית עין, מרוב החוכמה שלו, מה זה קומפיוטר? הקומפיוטר קטן עליו. הוא היה מסתכל על עץ אקליפטוס, כמה שברירי שנייה אז, יש כאן 100,002 עלים. פעם הלך איתו רב אריה לוין, אז הרב הרגיש שאולי הוא לא מאמין לו, אז הוא עצם את העיניים, הוריד ענף, ואז הוא הסתכל. הוא אמר, ועכשיו, מקודם היה כך וכך, ועכשיו יש כך וכך עלים. ובענף ביד שיש לי מאחורה, יש כך וכך עלים. אז רב אריה לוין התחיל לספור, 1, 2, 3, ראה בדיוק אותו מספר. היה לו מוח גאוני, הוא היה גאון. השם הוליד אותו גאון. התורה עשתה אותו עוד יותר גאון, אבל הוא נולד גאון. יום אחד הוא יושב בבית המדרש, ומגיע בית הלוי. בית הלוי היה אבי שולשלת משפחת בסלובייצ'יק, בריסק, הרב מבריסק. אמר לו הרב, יש לי קושיה חזקה. שני דובים, שני עריות ביחד. הקשה לו קושיה מאוד מאוד חזקה בתלמוד, אמר אל דיסקי נעלם דום, לא היה לו תירוץ. באותו רגע הוא הוציא כמה שקלים, שלשל לקופת בית הכנסת, קופת הצדקה, לא עבר רגע והיה לו תירוץ. והבית הלוי מאוד מאוד התפעל. הוא אמר לתלמידים שלו, אמר להם, תראו, זה שהוא גאון, והוא אמר תירוץ. אני יודע שהוא גאון, והתירוץ גאוני, אבל זה שאדם יש לו קושיה, והוא מבין שבשביל לפתור אותה זה על ידי לתת כמה פרוטות לצדקה, פה התפעלתי. אתה נתקע במשהו, ואתה אומר, אני אשים פרוטה לצדקה, אני ארים את העיניים לקדוש ברוך הוא. זה בדיוק. על עוזבה מתורתי, אומר המדרש, מה זה נקרא על עוזבה מתורתי? תראו איזה פלא. על עוזבה מתורתי שהם עזבו את התורה. מה זה נקרא לעזוב את התורה? הם היו מחזיקים את התורה. מה זה נקרא להחזיק את התורה? לתמוך בתורה. איך רבי יוחנן אמר בגמרא בפסחים דף נ"ג עמוד ב'? בצל החוכמה, בצל הכסף. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, כל המטיל מלאי לכיס תלמידי חכמים, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. אומר רש"י, במחיצת החוכמה ייכנס זה שאינהו מנכסיו. אתה זוכה לתמוך בתלמיד חכם? אתה נותן לו? אתה יושב איתו במחיצה לגן עדן. רגע, אבל אני לא למדתי. אני סך הכל נתתי לו כסף. אבל זה שאתה נתת לו, בזכות זה הוא יכל ללמוד. זה פירוש הפסוק. עץ חיים היא למחזיקים בה. מחזיקים בה זה זה שלמד תורה. הוא נקרא מחזיק בתורה. הוא מחזיק בעץ, הוא כל הזמן לומד תורה. אבל התומכיה מאושר. אומר הרב חידה, דבר נפלא. אומר, תראה, מי שלומד תורה, הוא בתוך העץ, עץ של החיים. אבל מה? כשהוא מחזיק בתורה, אז הוא מחזיק בעץ. כשהוא לא לומד תורה, הוא יוצא לסיגריה, אז הוא לא מחזיק בתורה. הוא אומר, אבל תומכיה הוא מאושר, למה? תמיד, מה הוא מקבל? הוא מקבל 100. זאת אומרת, יוצא שבבחינה מסוימת, אומר הרב חידה, זה שלומד תורה, זה שמחזיק את התורה, הוא יכול לקבל שכר יותר מלומד התורה. אז החפץ חיים אמר, טוב, נכון, החפץ חיים אמר נכון, אבל זה שלומד תורה בעצמו, יש לו את העולם הזה. הוא נהנה מלימוד התורה, יש לו הנאה בלימוד, לא רק העולם הבא, יש לו גם העולם הזה. הוא לא צריך להתרוצץ ממקום למקום. זה נקרא, אומר המדרש, ויאמר השם על עוזבם מתורתי. מה זה נקרא עוזבם מתורתי? אמרנו שעוזבם זה עניין של פרנסה, כמו ולא ראיתי צדיק נעזב. על עוזבם מתורתי שהפסיקו להחזיק ביד לומדי התורה. בוא נראה עכשיו את הפירושים האלה כאן, ועל זה יש סיפור מאוד מאוד יפה שהמדרש מביא. כן, כן. יפה מאוד, רוני מוסיף ואומר דבר נפלא. רוני מוסיף
והוא אומר שעל עוזבם את תורתי, שהם פגעו בתמחין דאורייתא, בעצם היה פה עוד דבר. זה היה גם לא רק שהתמחין דאורייתא לא ייתנו, אלא שהתמחין דאורייתא התרוששו, ולהם לא יהיה ממון להשפיע. יפה מה שאתה אומר. יפה. בוא נראה מה שאמרנו, איך זה כתוב כאן במדרש, כן? כן. לא היה הסכם יששכר וזבולון. גם בלי שאתה חותם איתו הסכם יששכר וזבולון, עצם זה שאתה תומך בו, יש לך חלק בתורה שלו. לא חייב דווקא הסכם יששכר וזבולון. יש לנו שיעור על זה, שנקרא נראה לי יששכר וזבולון. תסתכל, תראה את זה אחר כך. בוא נראה עכשיו המדרש בפנים. רבי אבא בר כהנא פתח. אמרנו, מה זה נקרא פתח? הסברנו שיש כאן 34 פתיחות, שהאמוראים והחכמים לפני שדרשו את מגילת איכה, הם דרשו איזה פסוק שעל זה קישרו בסוף את העניין, או של החורבן, או של מגילת איכה וכדומה. אז רבי אבא בר כהנא פתח, מי האיש? החכם ויבן את זאת. תנא רבי שמעון בן יוחאי. או, רשב"י דורש את הדרשה. תמיד רשב"י דורש דרשות שקשורים ללימוד תורה. אומר רב שמעון בר יוחאי, אם ראית עיירות נתלשות ממקומן בארץ ישראל, כמה זה משמעותי לימים שלנו. אם ראית עיירות נתלשות ממקומן בארץ ישראל, לא בחוץ לארץ, פה בארץ ישראל, אם ראית עיירות נתלשות ממקומן, אתה רואה תושבי קריית שמונה לא נמצאים בתוך העיר שלהם. אתה רואה 5 קילומטר מהגבול בצפון, אנשים 80,000 לא נמצאים בבתים שלהם. כמה מאות אנשים, אם לא אלפים, כבר נהרסו הבתים שלהם כליל, לא נשאר מהם זכר. כמה אנשים בדרום נהרסו הבתים שלהם, שרפו להם את הבתים. אנחנו לא מדברים על זה ששרפו אנשים עוד. אם ראית עיירות נתלשות ממקומן, פשוט אין, השביטו, אין ברי, אין ניר עוז, אין נירים, ניר יצחק, כל אותם מושבים, אין לך כלום, אין, התלשו עיירות ממקומן. שאל שאלה, למה זה קורה? גוש קטיף, אוהו. בטח גוש קטיף. נכון? נכון? בטח. עד היום אנשים לא התרפאו מהגוש קטיף הזה. כמה אנשים, כמה בתים הלכו, כמה גירושים נהיו, כמה חולי נפש. חולי נפש נהיו שם, אתה מטפל בנוער בסיכון, אתה יודע בדיוק מה אני אומר. תנא רבי שמעון בן יוחאי אומר, אם ראית עיירות נתלשות ממקומן בארץ ישראל, דע שלא החזיקו בשכר סופרים ובשכר משנים, שנאמר על מה עבדה הארץ ויאמר השם על עוזבם את תורתי. הנה רשב"י מדבר, יש לו עוד מאמר בתורת כהנים שמדבר גם כן שמה, אבל פה מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? לא החזיקו בשכר סופרים. מה זה סופרים? מלמדי תינוקות של בית רבן, שמלמדים ספר, שמלמדים 5 חומשי תורה. אנחנו נביא מחלקת תרבות, נביא בעירייה מחלקת כל הדברים ששייכים לקמפים ומשחקים וקייטנות, את הכל אנחנו נצליח, הכל יש. אם יבוא מישהו שירצה קצת להטיף יראת השם לילדים, ללמד אותם תנ"ך, ללמד אותם שיש נרות שבת, ללמד אותם שיש מושגים ביהדות, לזה אין כסף בעירייה. הקופה סגורה, קופת המדינה בגירעון. אומר רב שמעון ברוך הוא, דע שלא החזיקו בשכר סופרים, אלה שלומדי תורה ומלמדי תורה, לא החזקת בהם לפזר מהממון. הרי מה רבי חייא אמר? אתם יודעים מה רבי חייא אמר? תורה לא תשתכח מישראל. איך הוא עשה שהיא לא תשתכח תורה מישראל? מה הוא הלך? צד צבעים. למה צבעים? כי צבעים, חוץ מזה שהבשר שלהם רך וטעים מאוד, האור שכשאתה כותב עליו ספרי תורה, זה גביל, האור של הצבי הוא מאוד מאוד קל לכתיבה, והוא גם נשמר לאורך שנים. יש בו פחות פיצוצים, אתם יודעים, נגיד למשל, אור של עגל, אור של בהמה, בקר, מה שכותבים היום, רוב ככל הסופרים, אתה צריך לבדוק את זה אחת לכמה זמן. אור צבי,
בדרך כלל, הדיו שנכתב עליו, הוא נשאר לאורך ימים ושנים. אני לא יודע מה בארצות אחרות, אבל אני יודע מה בעיראק. בעיראק למשל, כנל קורדיסטן, כל המקומות האלה, כל ספרי התורה שהיו כותבים אותם ומגילות, זה היה בדרך כלל האור של צבי. אני ראיתי הרבה ספרי תורה שעלו מעיראק וישנים מאוד, שהכתב שלהם מאור של צבי. יש גם כמה בתי כנסיות בירושלים שהגבאי שלהם שם לא רוצה שאני אגיד את השם שלו, את השם של הבית הכנסת, לא יודע מה, מפחד מגנבים. אבל יש לו, מוציאים כל שבת ספרי תורה שהם למעלה מ-200 שנה. כן, מעודרים ביותר, והכתב, כתב על אור צבי, וכשאתה מרים את הספר תורה, גם ילד בגיל 10 יכול להרים את הספר תורה ולא יהיה לו כבד. האור שלו קל, אור צבי הוא קל, והכתב, הצבע שלו חום, והכתב שלו מאיר עיניים, פשוט אין, והוא במשך שנים. תמיד צריך לעבור, אתה יודע, לנסות אולי לתקן איזה אות או משהו, שהכל יהיה מעודר, אבל זה, אור צבי זה ככה בדרך כלל נשאר. לא סתם יושבים שם, אתם יודעים, החברים, 120 חברים, אתם יודעים על איזה אורות הם יושבים. אתה מבין? אז זה אור צבי. מה הוא עשה? הוא גרם שלא תשתקח תורה מישראל. הוא לקח אור של צבי, ועל זה כתב חמשה חומשי תורה, על זה כתב שישה סדרי משנה, והיה הולך ממקום למקום ללמד את התורה. מה זכר רבי חייא? שכשיש את רצון בשמיים, ורבי יהודה הנשיא הולך ומעלה אותו, להיות שליח ציבור, אותו ואת שני בניו, יהודה ועזקיה, הם שקולים כמו אברהם, יצחק ויעקב, תבינו מה זה. תנאים, רבי חייא ושני בניו, שקולים כמו אברהם, יצחק ויעקב. אני תמיד הייתי אומר שגרתי בטבריה, ואני אומר את זה גם היום. מי שלא יכול להגיע לחברון למערת המכפלה, יש לו מיני מערת המכפלה. מה זה? קבר רבי חייא הוא בנה. אמנם לעלות מדרגות, צריך לעלות שם הרבה מדרגות, ניסים כמה יש שם, מה ספרת? 100, נו? 130 ו? מה אמרת לי? 100? כמה? עדין. נו, היינו, הייתי שם עשרות פעם, וכשבאתי לטבריה, כל יום הייתי הולך שם, מה זה? הייתה תקופה, כל יום, חוץ משבת, שישה ימים בשבוע, ואין שם מקום עם הסגן או משהו, זה מקום פתוח. כן, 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 לא בחייה. שעולים הרבה הרבה מדרגות. אבל אתם יודעים, לא חייבים לבוא מלמטה, מהכביש מלמטה. יש. רובם באים מלמטה, אבל אתה יודע, יש עוד מקום שבאים מלמעלה, אתה מגיע ממש מלמעלה, אתה לא צריך לעשות שום מדרגות. אבל זה שכר פסיעות, זה טוב. אז רבי חייא, מה השכר שלו היה? מה הזכות שלו היה? בשכר סופרים, שהוא תמך בסופרים, הוא תמך בתלמידי חכמים. אומר המדרש, הוא בשכר משנים. מה זה בשכר משנים? מלמדי משניות. אז לא היו את אלה שנתנו למלמדי המשנה. ואני אומר את זה, אתה יודע, כל כך הרבה בתי כנסת יש. ברוך השם, כן ירבו. כל כך הרבה שכונות חדשות, הנה גם פה עכשיו בנו עכשיו שכונה חדשה, כל כך הרבה שכונות, איך קוראים לשכונה הזאת? שכונה חדשה פה 06 יקרה, כל השכונות החדשות, אתה בא, אתה רואה איזה בתים, איזה מקומות, איפה יש בית הכנסת? בסוף גם מקימים, לוקח הרבה זמן, הכל מקימים לפני, אתה מבין? אבל בסוף יש מתנס, בסוף גם מקימים בית הכנסת. בבית הכנסת צריך לדעת, יש כל כך הרבה דברים. אבל מה הבסיס? שיהיה שיעור לילדי השכונה. שיהיה מישהו מטעם בית הכנסת שיתפוס את הילדים. שיתפוס את הנוער. יביא להם ממתקים, יביא להם כרטיסים, יביא להם ארטיקים וקרטיבים וגלידות ויוציא אותם לפינג פונג. לא משנה למה. שיהיה מישהו שיתפוס אותם, אם לא כל יום, לכל הפחות, פעם או פעמיים בשבוע, גם זה עושה טוב להורים, שיהיה להם קצת שקט, וגם זה טוב להם לילדים, לנשמה שלהם, איך יכירו את הקדוש ברוך הוא? הם צריכו לעבור את כל הבתי ספר, אחר כך עוברים כיתה י' ב', משם הולכים לצבא, הרי צבא עושים את הטיול הגדול בעולם,
ולך תדע איפה הם נתקעים שם. לא כולם חוזרים נורמליים. והיה, אם קרה איזה נס, הלך לאיזה בית חבד, הלך לאיזה מקום, איזה יהודי השפיע עליו, לא יודע מה. בשביל מה הוא צריך לעבור את כל הסיבוב הזה? במקום כל הסיבוב, מאז שהוא קטן, מאז שהוא ילד, חנך אותו, תלמד אותו. לכן חשוב מאוד. תראה מה זה בשכר סופרים ובשכר משנים. אם אנחנו רוצים עכשיו לעשות תיקון לכל מה שקורה בעם, אומר רבי שמעון ברוך הוא, סגולה, סגולה מרשבי. אם היה לנו פה עכשיו בבסלי, בטח היינו שומעים מה שהוא אומר. רשבי, רשבי אומר לנו, תקימו בכל בית הכנסת, בכל מושב, בכל עיר, מה תקים? קייטנה לילדים. קייטנה, תקים שם קייטנה, לא רק שמציירים, זה טוב גם לצייר. זה מפתח את השכל של הילד. תקים לילדים שיעורי תהילים, משניות בעל פה, אתה יודע כמה זה דבר? אספר לכם, הייתי בצפון, כשגרתי בטבריה, הייתי משתדל ללכת לכל הגליל, הגליל העליון, גליל תחתון, כל המקומות שם, הייתי הולך לתת שם שיעורי תורה. היה שם אחד המושבים, לא אגיד את שמו, כל יום שלישי, במשך יותר משנתיים שנתתי שם שיעור. אחד המושבים. זו הייתה תקופה, אחת התקופות, הייתי נותן בערך 6 שיעורים ליום. מה זה הייתי מגיע מוטש לבית. אז באותו מושב, אמר לי שם מישהו לא מזמן, אומר לי הרב, אמרתי לרב שלהם, הוא אמר לרב שלהם של היישוב, יישוב מאוד מאוד טוב, אנשים טובים, יראי שמיים, אנשים עובדים לפרנסתם, רוב האנשים בדרך כלל באים בשבת לבית הכנסת. אבל אתם יודעים, זה כבר הדור החדש, זה הדור הצעיר, זה כבר לא כולם ממשיכים בתלם. הוא אומר, אבל אמרתי לרב של המושב, אתה מקבל משכורת מטעם המושב. אתה מקבל דירה, חשמל, מים, ארנונה, על חשבון המושב. בתוך הבית שהוא מקבל, בנה 4 או 5 צימרים. על חשבון המושב. והמושב כולה מה? מקודש, מקודש. יאללה, וואללה, שיהיה לו בעל משפחה, שיהיה לו לבריאות. הוא לא נמצא כל יום במושב, הוא לא נותן כל יום שיעורי תורה במושב, לא משנה, הוא עושה את העבודה, לא... הוא אומר, אמרתי לרב, עזוב, יש לנו ילדים פה בגן. הגננת היא לא דתייה, היא לא מלמדת אותם ערכים. אנחנו מוכנים לשלם לך, כולם הרי עובדים, לשלם לך כסף, תבוא פעם בשבוע, ביום שישי, 10 דקות, תן פרשת שבוע לילדים, שהילדים שלי, ושל השכנים שלי ידעו מה השם של הפרשה. כי אני עובד כל השבוע קבלן בבניין, אין לי זמן, גם אני לא יודע מה ללמד אותו. אבל אתה רב, תבוא. איזה טענה? מה הוא יגיד הרב הזה ליום הדין אחרי 120, תגיד לי? היה לך פה נשמות, יכלת לרומם אותם, להאיב את התורה הלומדיה. זה נקרא בשכר סופרים ובשכר משנים. שנאמר על עוזבם את תורתי, אז אמרנו שעזיבה זה עניין של פרנסה, כלומר על זה שהתרפו מלהחזיק את לומדי התורה, זה מה שגרם לעיירות שבארץ ישראל התעלש ממקומן ונורא. ואז המדרש מספר סיפור. רבי יהודה הנשיא, היו לו הרבה תלמידים. בין התלמידים שלו היו רבי עמה ורבי עשה. רבי עמה ורבי עשה הם גם למדו, הספיקו ללמוד תורה אצל רבי יהודה הנשיא, וגם למדו תורה אצל רבי יוחנן אחר כך. עכשיו רבי יוחנן הוא היה מורה. רבי עמה ורבי עשה היו כהנים. תלמידי חכמים גדולים. רבי יהודה הנשיא רצה גם כן לעשות שלא תשתכח תורה מישראל. הרי יש לו ממי ללמוד. רבי חייא. מה הוא עשה? הרי הוא נשיא ישראל. אז מטעמו הוא הלך וקרא לרבי עמה ורבי עשה ואמר להם תחזרו. אחר כל העיירות שבארץ ישראל, מעיר לעיר, מכפר לכפר, מכרך לכרך, ותדאגו שבכל מקום יש שיעורי ערב לילדים, שיהיה תלמודי תורה. הרי בזמנם לא בכל מקום היה תלמוד תורה. עד ימיו, למשל של יהושע בן גמלה, הגמרא מספרת בבבא בתרא בדף כ"א, לא כולם היה להם כסף. מי שהיה לו כסף, היה מכניס את הילד שלו לבית ספר. מי שלא היה לו, לוקח אותו לעבודה. לכו תראו בבוקר בבית לחם, תהיו שם ב-5 לפנות בוקר, תראו,
סבא, אבא ונכד, קטן, בקוש, תראות, כולם יוצאים לעבודה. אומרת הגמרא, אומר המדרש, רבי אבא משלח לרבי אסה ורבי עמד, יפקון ויתקנון קריית הדהר עד ישראל. שילכו לתקן תקנות בערי ארץ ישראל. מה התקנות? שיהיה מלמדים. אם יהיה מלמדים, ילדים ידעו לברך על מה שהם אוכלים. ילדים ידעו ללמוד כיבוד הורים, איך להתנהג להורים שלהם. ואמרנו שאנחנו גם מרוויחים מזה, גם שקט קצת לאמא בבית, גם איזה שעה שעתיים של שקט, גם זה טוב, מגיע לה, לא? ואבון עלין לקרייתה ואמרינו, נכנסו לעיירות ואמרו להם, תביאו לנו את הנטורי קרתא. מה זה נטורי? שומרי. תביאו לנו את שומרי העיר. מה היו הולכים? מביאים להם את הרמטכ"ל, את שר הביטחון, את המפכ"ל, את שר הביטחון הלאומי, מביאים להם את מי שומר העיר, אלה שומרי העיר. ואבון מייטו לאון רש מטרתה וסנטרה, הסנטורים, היום משתמשים בזה, פה בארץ לא, אבל בארצות הברית, סנטורים, זה לקוח מאיפה? זה מילה מהגמרה, מהמדרש. רש מטרתה וסנטרה, זאת אומרת, אנשים שהם סנטורים, שוטרים, שומרים. אז אמרו להם רבי עמי ורבי אסר, מה ביקשנו ממכם להביא? את שומרי העיר. מה אתם מביאים לנו את מחריבי העיר? ואבון אמרין לה, אילן נטור הכרת? אילן חרוב הכרת? אם אנחנו סומכים את הראש שלנו על שר הביטחון, או על ראש הממשלה, או על המפכ"ל, אז אנחנו, בכלל, אין סיכוי לשמירה הוגנת. אתה יודע מה זה? טעות אחת, טעות אחת קטנה. רוצים להחזיר להם במג'דל שמס. אם אתה מחזיר דבר יותר ממה שזה, הם יכולים לקום עליך, ולך תדע מה זה, איפה אתה מעורר אותם. אמרו להם, לא יודע, אתם ביקשתם את השומרים של העיר, הבאנו לכם את השומרים. אם אתם אומרים הרבנים שאלה מחריבי העיר, אז מי שומרי העיר? אמרו להם, מלמדי מקרא, אלה שמלמדים תנך בתלמודי תורה, בבתי ספר, אלה שומרי העיר, אלה שמלמדים משנה, אלה הוגים בתורה, אלה שמשמרים את התורה לעסוק בה ביום ובלילה, אלה שומרי העיר, שנאמר, והגית בו יומם ולילה, על שם שנאמר, וכן הוא אומר, אם השם לא יבנה בית, שב המלו בוניו בו, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר, אז מה גורם לשמירת העיר? הסתכל באורייתא וברא עלמא, התורה הקדושה, אלה שלומדי תורה, עכשיו לא כתוב פה תלמידי החכמים, הם ודאי שומרי העיר. מה כתוב פה? אלה שמלמדי תינוקות של בית רבן. הפרי מגדים, גאון הגאונים, זה אחד הספרים הכי עמוקים שיש על השולחן ערוך. אור החיים ואורי דעה. ואני תמיד אמרתי, גם כשלמדנו אבן העזר, גם עכשיו שאני לומד חושן משפט, אם היה לנו פרי מגדים על חושן משפט ועל אבן העזר, או כמה הבעיות זה היה פותר. יורי דעה, אתה יודע מה זה פרי מגדים? אחריו, אור החיים, אתה יודע מה זה פרי מגדים? כל האותיות הקטנות האלה לשבור, אש אל אברהם, משבצות זהב, זה אחד הספרים הכי עמוקים שיש על השולחן ערוך. גאון הגאונים הוא היה. כשהוא כותב בהקדמה לספר שלו, את השם שלו, בסוף הוא חותם, אז כל הרבנים שבדרך כלל חיברו ספרים, חונה פה קהילת ברודי. מה? הוא הרב של ברודי, הוא הרב של... הוא מה חותם? מלמד דרדקה. הוא היה מלמד תינוקות של בית רבן. הבעל שם טוב הקדוש מה היה? מלמד תינוקות של בית רבן. לא רק בדורות הקודמים, גם בדור הזה. בדור האחרון. גאון הקבלה, הרב אפרים כהן, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה ראש המקובלים של ישיבת עוז והדר על ידי ישיבת פורת יוסף, היה תלמוד תורה שברחוב הרב חיים עוזר, שם נולדת רוני. היה שם תלמוד תורה, תורת הארון, זה היה בזמנך? היית במתפללים שם, בבית הכנסת, יפה. אז בבית הכנסת זה בית הארון, ועל ידו יש תלמוד תורה היה. חצר של תלמוד תורה, תורת הארון. זה היה לפני 60 שנה בזמנך.
שמה היה אחד המלמדים, חכם אפרים כהן. היו עוד גדולים, מקובלים. הם הולכים ללמד קבלה, ראשם בשמיים, ומה הם מתעסקים איתך? מלמדים איתך תינוקות של בית רבה. איך הגמרא מתבטא עליהם? והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע. ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. מה הגמרא דורשת את זה, את הפסוק הזה? הגמרא דורשת את זה בבבא בתרא דף ח עמוד ב'. שימו לב. והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, זה דיין שדן דין אמת לעמיתו ולא מעוות את הדין. לא מקבל שוחד. לא אומר אנחנו משפחה. ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד, אלו גבאי צדקה. אלה גבאי בית הכנסת, שעוד מתנהגים ביושר, עליהם נאמר מצדיקי הרבים. ממשיכה הגמרא ואומרת, במתנית התנה, והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, זה דיין שדן דין אמת לעמיתו וגבאי צדקה. ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד, אלו מלמדי תינוקות. ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד, אומר דניאל. מי הם? אלה שהם למדי תינוקות של בית רבן. מה הם נקראים? מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. תוספות מסבירים מה המעלה שלהם, המפרשים מסבירים למה הם נשאלו דווקא לכוכבים. כוכבים הם זוהרים בלילה. תלמיד חכם שמלמד, אלה שהם למדי תינוקות של בית רבן, המלמדים, אלה שהם למדים תינוקות, הם נמשלו לכוכבים. אתה יודע למה? אם אתה רואה את הילד שלך, שהכל בסדר איתו, אז אתה בטוח, מי עושה את זה? זה הרבי, הרבי שלו, המורה שלו. אם ראית תלמיד שלימודו קשה עליו כברזל, אומרת הגמרא בתענית, בגלל שהרב שלו לא מסביר לו פנים. אז אם הוא מסביר לו פנים, זה לכן הוא מצליח. זאת אומרת, שהכל נראה לך חושך, מתי הכוכבים מאירים? בלילה. הכוכבים בלילה, נכון? הכוכבים הם מאירים בלילה. כשהכוכבים מאירים בלילה, סימן שהכל חושך. כשאתה לא שומע שום טלפון מהמורה, אז זה נראה כאילו הכל חושך. דע לך, אז מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. איזה זכות יש לאדם שמלמד תינוקות של בית רבן? מי נקרא נטורי קרתא? מי נקרא שומרי העיר? אלה שיושבים עם הנוער. שמע סנטו, אתה עובד עם נוער בסיכון. אם אתה הולך איתם ביושר, אם אתה מרים אותם לדרך הנכונה, מה המעלה שלך? מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. אתה יודע מה זה עולם ועד? הם יקומו על הרגליים ויקימו משפחות, כל המשפחות שלהם לדורי דורות, זה נזקף לזכות שלך. תראה מה זה מעלה. לכן, אומר המדרש, זה נקרא לא עוזבה מתורתי. אז מה זה על עוזבה מתורתי? זה שהם לא החזיקו ביד התורה שלהם. טוב, אחר כך המדרש מביא את מה שדיברנו על העניין של מעשו בתורה. מה זה נקרא למעוס בתורה? אני אסיים בזה. רבי אונה ורבי ירמיה בשם רבי שמואל ורבי יצחק אמרי מצינו שוויתר הקדוש ברוך הוא על שלוש עבירות החמורות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ולא ויתר על מעשה של תורה. מה זה נקרא מעשה של תורה? מעשו בתורה. מה זה נקרא למעוס? איפה כתוב לשון מעוס? כתוב בעורלה, כתוב מאוס. המשנה אומרת בנדרים, בסוף פרק ג' מאוסה יעורלה. מה זה מאוס? זה, הוא מאוס לי הדבר. האוכל הזה מאוס לי. אני נגעל ממנו. הם לא החשיבו את התורה. פירוש השני אומר המדרש, על עוזבם את תורתי פירושו של דבר שהם מעשו. הם לא כיבדו את עוסקי התורה. שנאמר, על מה עבדה הארץ? לא כתוב ג' עבירות חמורות, אלא על עוזבה מתורתי. טוב, אחר כך יש עוד המשך, ובעזרת שם זה נראה כבר בשיעור הבא בלי נדר. נראה כאן את ההמשך בלי נדר, זה כבר עוד מדרש פה מעריך, הפסקה הזו היא די ארוכה, נראה את זה בעזרת שם בהמשך, ונראה את הקשר. על כל פנים, רואים פה היום, למדנו דבר יסודי מאוד, שעל עוזבה מתורתי פירושו של דבר, פירוש אחד למדנו היום על עוזבה מתורתי, מה הכוונה? שלא החזיקו ביד מלמדי תורה, ביד עוסקי התורה.
ועל זה אמר המדרש, שלא החזיקו בשכר סופרים ובשכר משנים. הרי שצריך שיהיה בכל מקום, שיהיה כמו שיש תהילים בשבת, שזה דבר חשוב, שעושים לילדים, עושים לבנים, עושים לבנות, זה דבר מאוד חשוב. אותו דבר כדאי גם באמצע השבוע, שיהיה או יום או יומיים בשבוע, אם אפשר כל יום, עוד יותר טוב. ועוד יותר טוב, יהיה עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, עוד יותר טוב, יהיה עוד יום, עוד יום של, עוד יום של תורה, אם אי אפשר כל יום, לכל הפחות פעם או פעמיים בשבוע, כדאי שיהיה בכל מקום שיתפסו את הנוער, הנוער, ללמד אותם, מהקהל הכבד, מהקהל הכבד, היום עושים את זה בהרבה מקומות, וכדאי גם שפה יהיה, זה דבר עצום מאוד, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, בעזרת השם, רשב"י אמר, אם ראית עיירות שנתלשות ממקומן, אנחנו מקווים עכשיו שכבר העיירות יחזרו למקומן, ואנחנו נוסיף בתורה, כנגד על עוזבה מתורתי, אנחנו נוסיף בתורה, ובעזרת השם, נזכה בקרוב לגאולה שלמה, ובניין בית מקדשנו ותפארתנו, אמן ואמן.